60 שניות או יותר על רונה נאמן. נדמה לי, על אף שאינני נביא, ש24 שנים לאחר להיטו של סמיר שוקרי, שרונה הולכת להיות הלהיט הבא. 22 שנים לאחר שנולדה. ישנם כמה וכמה דברים אשר הופכים אותה למיוחדת במינה. הכל החל בראשון לציון. מגיל צעיר הייתה מושפעת ממוזיקה עכשווית, והחלה רוקדת בסלון ביתה. הריקודים משפיעים על רונה, וכך מתפתח התחביב מספר 1 שלה, לישון. ההורים המודאגים מהיפהפייה הנרדמת שלהם עושים מעשה ורושמים אותה לתחרות הכישרונות הצעירים, בראבו. שם מתאהבת רונה בלימור שולב. לימור מצרפת, בלי ללכת סחור וסחור, את רונה ללהקה. רונה לא עוצרת ולא חסה על עצמה, ומשקיעה את מרצה, וכך במשך 7 שנים היא מפזזת לה במשחקי מכבי תל אביב. רונה ממשיכה את מסעה ומתגלגלת לתחרות מלכת היופי לשנת 2009. כך או כך, ההחלטה מי תזכה איננה בידיים שלנו, אבל גם לנו הזכות לבחור. וזה הזמן להגיד, יא אלוהים! אתם עוד יושבים? קומו ותגלשו לאתר הבחירה, סמסו והשפיעו כדי שרונה תיכנס להיכל התהילה. ואולי היא תביא לנו את הסכם השלום הבא. אלה היו 60 שניות על רונה נאמן.